המעורבות הצבאית של טורקיה בלוב, בסוריה, בנגורנו קרבאח ואפילו בקרן אפריקה כוללת מעט חיילים טורקים והרבה שכירי חרב סורים. השימוש בשכירי החרב האלו מסייעת לה להשיג את המטרות שלה עם כמה שפחות בעיות פוליטיות מבית. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את שכירי החרב של טורקיה. תחילה ארצה להציע לכם להזמין את הספרים שכתבתי, גיאופוליטיקה והמזרח התיכון ב-2025. ניתן להזמין אותם בקישור בתיאור הסרטון, והם מגיעים לנקודת מסירה הקרובה לכתובת מגוריכם. ועכשיו, להמשך הסרטון. ביולי 2011, רק ארבעה חודשים לאחר פרוץ מלחמת האזרחים הסורית, הוקם הצבא הסורי החופשי. גוף זה, אשר הורכב מעריקים סונים מהצבא הסורי הערבי, או צבא סוריה, נתמך על ידי מדינות רבות. ארצות הברית, צרפת, קטר, סעודיה, האמירויות, ירדן ואולי אפילו ישראל. כל מדינה תמכה בפלג מסוים שלו בנשק מימון ואימונים. התמיכה הגדולה ביותר הגיעה מצד טורקיה, כשהגבול שלה הפך להיות מעבר לנשק ולוחמים סונים, לפלגים המתונים במרכאות ופלגים סלאפים. בשביל טורקיה, התמיכה בהם הייתה הזדמנות להפיל את משטר אסד ולהתחרות ברוסיה ואיראן על סוריה עצמה. ב-2015 זה היה נראה שאסד על סף נפילה, אך הכניסה הרוסית למלחמה שינתה את התמונה כשהמערכה הגדולה של 2016-2017 הביאה לתבוסת הסונים במרכז סוריה. ב-2018 שארית הכוח של הצבא הסורי החופשי והמדינה האסלאמית בדרום סוריה ומרכזה למעשה נגמרה ככוח משמעותי. החל מסוף 2018 ועד היום הכוח הסוני נמצא באזורי אידליב, ג'ראבלוס, אפרין ומאוקטובר 2019 גם בחלק הצפוני של רוג'אווה מה שמשותף לכל האזורים האלו הוא גבול עם טורקיה ותמיכה טורקית ישירה. טורקיה קלטה לאורך המלחמה מעל 3 מיליון פליטים, רובם מוחלט ערבים סונים היא החליטה להשתמש בהם ככלי דיפלומטי וצבאי כשאלו הודרו מהחברה הטורקית היא השתמשה בהם כמנוף לחץ על גרמניה והאיחוד האירופי כשבמידה ואלו לא נענים לבקשות שלה אז טורקיה מאיימת ואף פותחת את גבולה להגירת חלקם ומנגד רבים מהפליטים התרכזו בעריה הדרומיות של טורקיה ובהם היא משתמשת כקלף אפשרי נגד הכורדים לתיאור אתני או למעשה לגיוס כשכירי חרב גם באידליב עצמה אשר קטעה מעל 3 מיליון עקורים גם הם ברובם המוחלט ערבים סונים יש בהם שימוש לצרכים טורקיים. טורקיה ישבה רבים מהם בג'ראבלוס ואפרין באזורים בהם תיארה אתנית כורדים, והיא ככל הנראה תעשה זאת בתל רפאת, או שהבה על פי הכורדים, ושאר רוג'אבה, כשתגיע עבורה ההזדמנות. אותם ערבים סונים הם חומר גלם אנושי חשוב עבור הטורקים, כשחלק גדול מהם הוא יוצא הצבא הסורי החופשי, ומנוסה בקרבות ושימוש בנשק של נאט"ו. בדצמבר 2017 בג'ראבלוס, הוקם הצבא הסורי הלאומי. גוף של לוחמים סונים אך שנתמך ישירות ובגלוי על ידי טורקיה וככל הנראה מונה כ-80 אלף לוחמים. אלו משמשים ככוח צבאי וכוח שיטור בג'ראבלוס, אפרין ואידליב ומשמשים גם ככוח מקומי לא רק נגד אסד או רוסיה אלא גם כמשקל נגד לתחריר אשם הכוח הסלאפי שעדיין שולט במרבית אידליב למרות שתחריר אשם נמצא במעין חסות טורקית. מעבר לקרבות באידליב טורקיה למעשה פלשה שלוש פעמים לסוריה הפעם הראשונה הייתה אוגוסט 2016 עד מרץ 2017 במבצע מגן הפרת, הפעם השנייה הייתה בינואר עד אפריל 2018 במבצע ענף זית, והפעם השלישית באוקטובר 2019 במבצע אביב השלום. למרות הכותרת פלישות טורקיות רוב הלוחמים בשטח היו ערבים סונים מהפלגים של הצבא הסורי החופשי. המטרה של הטורקים עבור אותם לוחמים ליצור רצועת ביטחון בצפון סוריה נגד אסד והכורדים, לטהר את המקום מפני כורדים וליישב במימון האיחוד האירופי את שלושת מיליון הפליטים באותה רצועה. טורקיה לא מסתירה לרגע את הכוונות האלו ואת האימונים שאלו עוברים בשטחה ההררי, כמו למשל בסרטון הזה של ערוץ התעמולה הטורקי באנגלית TRT מ-1 במרץ 2018 שמציג את לוחמי גדוד חמזה רגע לפני לוחמה עירונית על העיר אפרין עצמה. המשבר הכלכלי של סוריה ושנות הלוחמה הארוכות יצרו לטורקיה כוח אדם מיומן ונואש שבו תוכל להשתמש בכל חזית שתרצה, בדיוק כפי שרוסיה מבצעת גיוס של אותם לוחמים, פשוט באזורים אחרים של סוריה, עבור המטרות שלה כשכירי חרב. המלחמה בלוב היא אחת מהן. בפרסום של הפנטגון מיולי 2020, דווח כי בשלושת החודשים הראשונים של 2020, טורקיה שלחה בין 3,500 עד 3,800 לוחמים סונים מסוריה ללוב במשכורת חודשית כשגם רוסיה, מצרים והאמירויות לפי הפנטגון מגייסת לוחמים בסוריה ומדינות אפריקאיות נוספות, בעיקר סודן וסומליה, ללוחמה בלוב או תימן. רוסיה ככל הנראה משלמת להם שכר של אלף דולר בחודש, כשבפרסום ממאי השנה עם טענה של האו"ם כי רוסיה שלחה מסוריה לפחות אלפיים לוחמים אשר גויסו באזור דמשק בהבטחה לתשלום חודשי של לפחות 800 דולר. המרכז הסורי לזכויות אדם טען ביולי האחרון כי טורקיה שלחה בסך הכל ללוב כ-15,300 לוחמים מסוריה ופרסום חודשיים מאוחר יותר של אותו גוף בדיוק טוען כי היא מחזירה חלק מהלוחמים חזרה לסוריה לאחר שהפחיתה את שכרם מ-2,000 דולר בחודש ל-600 בלבד. לא רק בלוב היא עושה בהם שימוש אלא גם בקפקז. כבר בתחילת המלחמה נטען כי טורקיה שלחה בין 700 ל-1,000 לוחמים סורים לנגורנו קרבאך בהבטחה לתשלום של 1,500 דולר בחודש, כשממשלת ארמניה טענה שזו שלחה לפחות 4,000 לוחמים. בפרסום מסוף אוקטובר על ידי אתר בעל נטייה פרו-יוונית, נטען כי טורקיה שולחת אתר לוחמים גם לגבול היווני, לכל מקרה של לוחמה נגד יוון. מעבר לארבעת המקומות האלו, ישנה סומליה. טורקיה מעורבת בסומליה בצורה צבאית כבר מ-2017, כשהקימה במוגדישו בסיס צבאי שבו היא מאמנת קצינים סומליים ולוחמים סומליים. באוגוסט פורסם על ידי סוכנות הידיעות הטורקית אנדולו כי שליש מהצבא הסומלי אומן על ידי טורקיה וזו מתכננת להרחיב את האימונים של הצבא הסומלי מה שהופך אותו למעשה לכוח צבאי טורקי לכל דבר רק עם לוחמים סומליים בו היא תוכל להשתמש למטרות שלה בין אם בלוב או בקרן אפריקה או אפילו בקטר עם כל ההתפתחויות אלו, זה לא יהיה מפתיע לראות אותה משתמשת בהם אפילו בקפריסין, או מגייסת לוחמים נוספים מניג'ר או מסודן. הסיבה שבגינה היא משתמשת בלוחמים סונים שונים, ולא חיילים טורקים, היא כפולה. מצד אחד דיפלומטית, כדי להפחית כמה שהיא יכולה את מראית העין של מעורבות צבאית, ומצד שני פוליטית פנימית, שכן הרג של לוחמים אזרחי טורקיה בקרבות רחוקים עלולה ליצור בעיה תקשורתית ופוליטית מבית עם הפגנות ומחאה אזרחית כשהרג של לוחמים זרים לא יוצרת בעיה כזאת. שימוש בשכירי חרב הולך ומתרחב על ידי מגוון מדינות בעולם וטורקיה מצטיינת בו. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על שכירי החרב של טורקיה. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לתמוך בלאומנות, הצטרפו לערוץ כמנויים.